אהלן כולם, מה קורה? מי שלא זוכר אותי, אני דביר, והיום בתוכנית שלי אני עושה ביקורת על שיר. לשיר קוראים ברבי, זמר סטטיק מארח את בן אל שאני חולה עליו, ואבא שלי הכי הנה השיר. זה מתחיל ככה, אז רגע. בן אל תבורי! בן אל תבוא. אבל זה שיר חזק, זה... שקט, סגורת את האחד הזה, לא שומע כלום, שקט כבר, די, שקט. אמא יא זונה, יא פצועה, יא בת 1000 זונות. סתרי את הבן כבר, בא התקפים, גוסממק, אז התלהב, וככה אתה אומר לך, זה סדן, אף אחד לא אוהב אותך, יא פצוצה, יא מושבת, יא שבורה, יא זונה. אף אחד לא אוהב אותך, אני לא מבינה את זה. פצוצה שבורה, שונא אותה. אבל זה אחלה שיר, אני אוהב אותו, זה שיר ממש טוב. נותן לו 5 נפצים, כי אני אוהב אותו. אמא שלי הבת זונה, אמן תמות חרא עליה.